טוב, היום אני אדבר איתכם בנושא חשוב, צביעת אמבטיה. תראו, צביעה של אמבטיה כזו, שיש בה חורים וחלודה, אוקיי? זה אורך כמה שעות עבודה. אני מעריך איזה 5 שעות, 4 שעות, 6 שעות. זה מאוד אינדיבידואלי מאמבטיה לאמבטיה. יש את השאלה שנשאלת, האם לצבוע את האמבטיה? כי לצבוע את האמבטיה, לחדש אותה, לתקן אותה, לשחזר אותה, זה עלות של סדר גודל של 1,000 שקל, אם אין חורים גדולים או משהו. בוא נאמר שהאמבטיה כזו זה 1,000 שקל, שזה כולל חומר, כולל הכל. אז הרבה שואלים את השאלה, מה, 1,000 שקל, אולי אני אקנה אמבטיה חדשה, ומה, זה הרבה כסף. אז באמת, זה ממש לא הרבה כסף, זה... אם ניתן לחדש, לשחזר, ויש את היכולת הזו פוטנציאלית לשחזר את האמבטיה, כי לא בכל מצב ניתן לשחזר אמבטיה, אז בגלל הצנרת שהיא רקובה או כל מיני בעיות מסוימות, אם ניתן לשחזר את האמבטיה ב1,000 שקל, זה באמת שווה, כי להוציא פה את כל האמבטיה הזו, זה אומר לפרק פה את כל השן של הקרמיקה, זה אומר צנרת, זה אומר צנרת תחתונה, סיפון עליון, זה אומר לפרק אולי גם את הארון הזה, כי הוא מפריע. ופה לכנס ל... וגם כמובן להוריד פה את הבלטות, שימו לב, יש פה בלטות, הרי אתם מרימים פה את האמבטיה, ויש פה בלטות. יש פה תהליך של שבירה, ותהליך של שבירה זה נושא קצת יותר מורכב ובעייתי. מכיוון שאנחנו לא יודעים לאיזה סוג של הוצאה כלכלית אנחנו נכנסים. כשאתם מזמינים אותי, אני אומר לכם, צביעה של האמבטיה, 1,000 שקל, כולל הכל. ונגמר, תו לא. אבל כשאתם מביאים שיפוצניק ואומר לכם, אני לא יודע בדיוק, אולי 4,000, אולי 3,000, אולי 5,000, אולי 10,000, זה לא בדיוק נגמר ככה. כי אז פתאום הוא מתחיל לפרק את האמבטיה הזאת. ופתאום הצינור הזה רקוב, מתגלה. ומתברר שהצינור הזה בכלל לא מגיע לביוף הביקורת פה. אז הוא יורד מלמטה, מתחתית הבית. זה אומר שצריך פה להרים פה את כל הקו של הצינור מלמטה, ורק קו על כל מטר זה 580 או 600 שקל למטר. רק הצינור. אם יש לנו 10 מטר צינור או 8 מטר צינור, אנחנו כבר מגיעים ל-3,000, 4,000 שקל רק צינור. והקרמיקה צריך מן הסתם, אם אנחנו שברנו שן אחד, אז ולא נמצא את הצבע הזה, או את האי-דיוק הזה, צריך פה להרים את כל הקרמיקה בבית, בחלל של האמבטיה. אז להחליף פה את כל הקרמיקה, זה עוד 3,000, עוד 4,000 שקל, אז מה? כבר נכנסנו ל-6,000. ואולי צריך להרים גם את הרצפה פה, ולהביא ארון חדש. אז אנחנו נגמור פה עם 10, 15, 20 אלף שקל, ולא יום עבודה. אם אני עכשיו מתחיל, בוא נאמר השעה, בוא נראה, 9:30, אוקיי? ואני מעריך שאני אסיים פה את העבודה ב-12, ב-1, ב-2 בצהריים, אוקיי? בוא נאמר, לכל היותר, 4 בצהריים, אוקיי? אז ביום עבודה, אמבטיה פה גמורה, חדשה, נקייה ויפה, תביאו שיפוצניק, גם תשלמו 15-20 אלף שקל, ויגמור לכם פה את העבודה, בטח לא עד 12 או עד 2 או עד 3 בצהריים, נסיים פה את העבודה שבוע, שבועיים, ואולי גם חודש. תלוי במרכביות, תלוי איזה ארון תבחרו לעצמכם, תרצו ארון גדול, ארון קטן, תחכו לאינסטלטור, תחכו לרצף, תחכו לכולי וכולי, וזה סחבת של סחבת בירוקרטיה, שלא נגמרת, ועצבים, ומורת עצבים, ולהפסיד ימי עבודה. אז באמת, אתם שואלים שאלה כל כך טיפשית, כל יום אתם מתקשרים אליי, אתם אומרים, אז אני אחליף את האמבטיה. מה זה אני אחליף את האמבטיה? מה זה אני אחליף את האמבטיה? 1,000 שקל אתם חושבים פעמיים? להחליף את האמבטיה שיעלה מורכבות של 15,000 שקל, שבועיים, 3 שבועות או חודש של עבודה, זה כן נראה לכם? לא הבנתי. אז באמת, תפסיקו לשאול את השאלה הטיפשית הזו, ותתחילו להיות ריאליים, אוקיי? והריאליים פה זה שבאמת לבוא ולצבוע ולחדש את האמבטיה. תסתכלו עליי טוב בעיניים. בעלות ביום עבודה,
ובעלות של 1,000 שקל, זה עלות מאוד מגוחכת, ובאמת, זה מחיר טיפשי אפילו, זה יותר מדי זול. ואם ניתן לפתור את הבעיה הזו במחיר הזה, אז יש פה נס. יש פה נס גדול מאוד, ואתם צריכים להעריך את זה. במידה ולא תעריכו את זה, אז תחטפו ותשלמו 20-30 אלף שקל. אז די לשאול את השאלה הטיפשית הזו. אז אני אחליף אמבטיה. אז תחליפו אמבטיה. מעניין את התחת שלי. תחליפו. תשלמו 20-30 אלף שקל. אל תגידו לי את זה בטלפון. תנתקו, אני אחשוב להתראות, ותחזרו אליי אחרי שתקבלו הצעת מחיר מכמה בעלי מקצוע ש... יכניסו לכם שטרונגול טוב, כמו שאומרים בשפה הפשוטה, ואז אולי סוף סוף, כמו הרבה ממכם, שלום, נעים מאוד, מתי אתה יכול לבוא לעשות לי את האמבטיה? מה שלומך? איך אתה מרגיש? פתאום הגישה השתנתה, כי ביררתם וראיתם ושמעתם מצאות אסטרונומיות וכן ניתן ולא ניתן, אז פתאום אתם מתחילים להעריך אותי. אז באמת, אנשים כמוני אין הרבה בעולם, ותעריכו את זה. תודה שראיתם את הסרטון, ולחלק מכם שנפגעו, זה האמת. ואחד שאומר לכם את האמת בפרצוף, בפנים, זה מראה על יושרה. וזה מראה שהוא אוהב אתכם סך הכל. אז בואו תקבלו את האמת האמיתית, ואל תקבלו סיפורים מצוצים מהאצבע, כן? ושבוע אחד יגיד לכם, מה הבעיה? נגמור את כל האמבטיה, 2,000 שקל, הכל גמור. זה לא אוהב אתכם. זה ירמה אתכם. זה ישקר אתכם. וזה ידנוב אתכם. אז תחליטו מה לשמוע. או את האמת, או את הסיפורים. אבל אתם רואים בעיניים שלי טוב מאוד שאני אמיתי. אחלה, תודה שראיתם, ובאמת, אתם תראו אחרי ה... את העבודה אחרי הסרטון. תודה. טוב, זה סיום הצביעה, שימו לב. אז באמת זה נראה יפה. אתם רואים, בלי לשבור, בלי להרוס, כמו שהבטחתי לכם, התוצאה היא פשוט מדהימה. פשוט אמבטיה חדשה, מה שהיה עכשיו. 12:25, בואו נאמר עוד מעט אחד. כמעט ואחד באחד בצהריים סיימתי את האמבטיה, וזה נראה יפה, חדש, מבריק, אין פה חוכמות. בלי לשבור ובלי להרוס, אחלה. בהצלחה לכולם.